אז אנשים שואלים על הגאווה של האנשים, על המגדר של האנשים. מה מגדיר את האנשים שיהיה במגדר כזה או במגדר אחר? האם התאווה מגדירה אותי? אנחנו לומדים פה בזיווג דעקה, שמה שמגדיר את האדם זה החיבור בין ערך לחשק. חשק לבד לא מגדיר את האדם. חשק לבד מגדיר רק את צד הבהמה שבאדם. האם החשק אומר לי מי אני? לא. חשק לא אומר לי מי אני. רק החיבור בין החשק לערך. מה הערכים שלי ומה החשקים שלי? האם אני יכול לחבר ביניהם? אם אני יכול לחבר ביניהם, זה מה שמגדיר אותי. זה מי שאני. גובה הקומה של האדם מוגדר על פי הקשר, החיבור בין ערך לחשק. אם אני פועל רק את החשק שבי ואני עוזב את הערכים שלי, טעיתי. טעיתי. בן אדם יכול גם להתחשק לו דברים מוזרים ביותר בחיים, שמנוגדים לערכים של הקיום, של ההתפתחות, של קיום המין האנושי, של הסביבה, וגם של הקשר לבוראו. אם זה מפריע לי לקשר עם הבורא, או קשר של אהבה, אז אני מבין שזה מנוגד לערך. לכן אנחנו אף פעם לא בודקים, העיקר שאתה נהנה מזה. זה אצל הבהמות ככה. על מה בן אדם גאה? אתה גאה על זה שאתה מגדיר את עצמך דרך החשק ואתה אומר, אם יתחשק לי ככה, אף אחד לא יגיד לי כלום. בטח מגיד לך. זה בדיוק העבודה של האדם. העבודה שלך היא לחבר בין החשק לערך. ואם אתה לא יכול לחבר אותו לערך, זה נקרא מקום שמתבור ולמטה, המקום שבו אתה אומר, עד לכאן טוב האור, אני לא מקבל תענוג במקום שהוא לא ערכי. אז מה אני אעשה? אני למד את עצמי להיות אדם ערכי. לא רק ערך, תחבר אותו עם התענוג. אנחנו לא נגיד להתענג בחיים. אבל במה אתה מוגדר? במה אתה, איך הם אומרים? באיזה מגדר אתה? באיזה מגדר אתה? המגדר שלי הוא רק לפי הערך. ערך וחשק ביחד. לא רק חשק וגם לא רק ערך. אני לא יכול להיות רק פילוסוף וזה יגדיר אותי. צריך לראות גם מה אני חי. לכן צריכים לחבר בין שניהם. זה יעקב אבינו. זה חיבור בין אברהם ליצחק. לכן ככה אנחנו מגדירים את עצמנו. איך בן אדם יכול להתגאות רק בצד הבהמה שלו? איך הוא מגדיר את עצמו רק לפי החשק שלו? ואם מחר יתחשק לו דברים נוראים ביותר? אם מחר יתחשק לו להתחתן עם כלב, אז מה הוא יגדיר את עצמו? יעשה מצעד הגאווה לכלבים ובני אדם? צריך להיזהר מאוד מלחשוב, אבל זה לא רק בזה, לא רק בעניין הצד המיני של האדם, אלא גם בעניינים אחרים, גם באכילה של האדם, שזה גם עניין חזק. איך אתה מגדיר את עצמך בעניין המאכלים שלך? רק כי אתה נהנה מזה? האם להיות שף גדול זה רק שעשיתי מנה שהיא מהנה? היא לא צריכה להיות בריאה? אתה לא צריך לחבר בין התענוג באוכל לבין הבריאות שלו? באופן הפשוט ביותר.